ברוכים הבאים וכיף, תודה שבאתם. זה מאוד מאוד משמח שאפשר לדבר על יצירות. ואני קודם אציג, אני אוריאן, אני אומנית פה בסדנאות. אני מכירה את יפעת. היית ילדונת, כן. התלבטה אם לבוא ללמוד בשנקר או בבצלל, אני אז למדתי בשנקר. שם זכיתי להיות תלמידה של אתי אברג'יל, שמכבדת אותנו בנוכחותה. ויפעת, ואמרו לה, יש איזו דתייה אחת, נכון? יש איזו דתייה אחת בשנקר, הלכת איתי הצעיתה, היא הגיעה לתל אביב, יש לנו בדירה שלי, איתי את זה, בסופו של דבר החליטה ללכת לבצלאל, טעות חמורה, סתם. זהו, אז אנחנו מכירות מאז, ועשינו, כאילו, הצטלבו דרכנו בכל מיני אופנים. זהו, ואתי אברג'יל, שהיא אומנית ענקית ומורה אדירה, ובאמת זאת זכות, ממש, אמרתי לי, יפעת שאני ממש מקנה בה שבאת לראות עבודות שלה ולדבר עליה. זהו, והאמת שאני לא, אני כאילו, זאת ההקדמה שלי, הפתיחה שלי, ואני אשמח שנתגלגל ביחד. בסדר? ערב טוב, תודה רבה שהזמנת אותי לבוא הערב, זכות גדולה היא גם בשבילי. בעצם אני מכירה את אוריאן עוד... אוריאן, סליחה. התבלבלתי עם אוריאן. ראיתי כרגע את התערוכה של אוריאן, כן. אוריאן, כבר אני מכירה אותך עוד הרבה לפני שהגעת משנקר, כשעוד ראיתי אותך מציירת, עוד לפני שהכרתי אותך כפסלת, ואחר כך נפגשו דרכנו בשנקר, ואז אנחנו גם קולגות ועובדות, ויש איזו קרבה רוחנית מסוימת, אני חושבת. ואת יפעת הכרנו בסטודיו, אני הייתי, גם אני בוגרת של החלל הזה, כאן הייתי כאן הרבה שנים, ועבדתי בהמון חדרים כאן, יצא לי לעבור גם הרבה חדרים, ובהרבה פאזות, בכל מיני תהפוכות. כרגע אני באמת נמצאת בסטודיו שבטדי, בחלק אחר של ירושלים, ואני שכנה של יפעת. מדי פעם כשעברתי בדרך וראיתי את ה... בעצם כשהסכמתי לבוא לפה היום, אני התרגשתי מאיזושהי קרבה שיש בחשיבה שלנו על היומיומי. זה מאוד עניין אותי. כי אמרתי, מה אני יכולה לתרום לך בערב כזה? זאת אומרת, אני יכולה לתרום רק מתוך שיתוף של המחשבות שלנו, ואנחנו ממש מכירות בצורה אינטואיטיבית לחלוטין, אבל אני מרגישה שאני מכירה אותך טוב באיזושהי דרך. ובזכות אולי ההצצות האלה לסטודיו שכל אחד שקורות לנו על הדרך, ושזה באמת אולי החלק הכי כיף בלעבוד בקבוצות או במקומות, גם עם שמירה על עולמות פרטיים ועל טריטוריות, אבל יש את הרגעים האלה של ההצצה, של האפשרות לבקע את הבדידות הפרטית של כל אחד מאיתנו בסטודיו. אז אני פשוט, עניין אותי, כי אני לא, אני יודעת כמה אני עדיין לא משתעממת מהיומיומי. ואני יודעת כמה זה יכול להיות כבר פסה אולי, הפוסט-פופ, וכבר אולי איזושהי שחיקה מסוימת שבאה בד בבד גם עם הירידה של המעמד הקפיטליסטי, בתגובות שלנו לקפיטליזם, ובסופו של דבר עדיין יש ביומיומי, באובייקטים וחפצים יומיומיים, גנריים, מצויים, משהו מסתורי כל כך. אז אני אשמח, אם תוכלי קודם, לפני שאולי נפתח קצת את כל המימדים שמעבר לנוכחות של האובייקט, אולי לספר איך את הגעת, איך קרה ש... גם לי יש עבודות עם הקל, איך זה נקרא, מגף שטיפה, ועבודות עם, איך קוראים לזה, נטלה, נטלות ידיים, בצורה אחרת לגמרי, ועוד המון דברים שמצאתי קשרים, שוב גם אולי איזה קשר מנטלי רוחני מורחב, שכולנו באות מבתים, אני מבית פחות דתי מכן אולי, אבל יותר מסורתי, מזרחי מסורתי, מרוקאי באופן ספציפי,
אז אני באמת מעניין אותי איזה מענה יש לאובייקט היומיומי, ואיפה זה התחיל לגרד אצלך בתוך החוויה הפואטית. וכשאני אומרת חוויה פואטית, אני רק עכשיו התוודעתי לשירה שלך ולכתיבה. אני גם אשמח להרחיב אחר כך על החיבורים שאני מוצאת בין הכתיבה שלך לעיבוד שלך את האובייקטים. אבל אשמח קודם כל לדעת את המקור הראשוני של החוויה של החיבור הזה, של האפשרות לקחת ברז שבור או לא מתפקד, או להוציא אותו מתפקוד ולהוציא אותו מן ההקשר, או לקחת שארית רצפה שהייתה כאן בסטודיו. כשאני עבדתי בסטודיו כאן, זאת הייתה הרצפה שדרכנו אליה, ודי סבלנו ממנה באיזושהי דרך, או לקחת את המיקסר הזה, שבאמת יש בו גם הומור ופרודיה של איזושהי, לא יודעת, עקרת בית שיצא מהסדר הרגיל, נקרא לו, או משהו, או ספק אירוני וספק חתרני. אז איך השפה הזאת של האובייקט, שבה אנחנו מכירים את כל המסורות שלה ממרסל דושן וכל ההקשרים הרבים שהוא עשה לאובייקט הפואטי, וכן, ולפרדוקס הפואטי והסוריאליסטי, נרחיב על זה עוד, אבל קודם הייתי שמחה לדעת איפה, אם את מזהה את הרגע הזה שבו המקל שטיפה של הבית הפך להיות אובייקט שקורה משהו איתו, שהוא מעביר אותנו לרבדים אחרים. וואי, קודם כל תודה ענקית, באמת, זה זכות ענקית בשבילי, שבאת וששתיכן ככה מלוות את היצירה. וואו, נגעת פה בנקודות נורא חשובות. לא חשבתי על זה, כאילו, הוא יכול להיות שזה חלק מהעניין שלא חשבתי על זה, כי יש משהו בלבוא לאובייקט סתם בעולם, בלי לחשוב מראש מה הוא הולך להיות או מה אני רוצה שהוא יהיה, ולעשות בו איזו התערבות, או אפילו לא, פשוט לראות בו פתאום משהו אחר. אני לא יודעת להצביע בדיוק איפה זה התחיל, כרונולוגית או... אני חושבת שיש, את הזכרת את הנטלות, ואני חושבת שיש משהו, כאילו נטלות זה חפץ שהוא משמש למצווה, אבל כשעצמו זה חתיכת פלסטיק הכי מאפנה, כאילו אין לזה קדושה כשלעצמו, זה לא חפץ של קדושה. כשאת אותה בפלסטיק הכי פשוט פשוט. כן. היא לא ארטיפקט שזה, נגיד, אבן דייקה, איזה צורף, או איזה... כן, איזה מין בעל מלאכה, השקיע את חלקו ודמו, כן, בהידור, אלא את בחרת בנטלה שאני גם בחרתי בה, כי היא הכי הכי גנרית, היא הכי פשוטה, היא הכי פונקציונלית, והיא הכי מגרה לעשות איתה משהו. ואני ראיתי שאת חוררת את כל התחתיות של הנטלות האלה, והפכת, זה כמעט מגיב הפוך על הפוך למתקן הבקבוקים של דושן, כשהזרועות של החזקת הספלים עולות כלפי מעלה, ופה אנחנו רואים את ההישענות שלך על הרצפה והשכבות כמו איזה מין חיה או יצור, יצור סוריאליסטי, דמיוני, יצור, כן, בעל מבנה רוחני משל עצמו, כן, והוא חלול, והוא מוביל בעצם לאיזשהו אלמנט שנראה לי חבוי בבסיס כל העשייה אצלך, שבעצם יש לנו איזה רגע של ריקון מאוד גדול, של איזה יכולת, אני חושבת מאוד וירטואוזית, לגעת בריק, אבל לא להישאר בו, להציף אותו, להציף איזה מקום מבעד לעשייה, להציף איזה מקום שהוא אבסורד, שהוא חלול, מקום שהוא, ככה אני הרגשתי בנטלה, אבל גם התחושה שהמכשירים שלך עובדים על ריק, נגיד הוינטלטור, בעל פוטנציאל התזוזה והמכונה, שוב אני חוזרת למרסל דושן, כן, עם הזכוכית הגדולה, והוא העלה בדעתי את האפשרות של העקרות של המכונה, האפשרות של הדיליי, של העיכוב, של כל האפשרות הזאת של בעצם, הרי אם המכשיר הזה יפעל, הביצים פשוט תישברנה ותיעלמנה, ויש כאן איזשהו פוטנציאל גם אלים, ברמה הפואטית של המילה, וגם מאוד שברירי. כן.
ומשם אני גם מתחברת בכתיבה שלך, ראיתי שאותו מבנה של, של חיים במעמקים ובתאומות וגבעים רוחניים, הם עובדים באיזושהי השתקפות של גבוה ונמוך כל הזמן, גם באובייקט, זאת אומרת. אני יודעת שאני באופן אישי עניין אותי הגבוה והנמוך ממקומות הרבה יותר סוציולוגיים, נורא עניין אותי איך להביא את המבנה של היומיום, או של העממיות האנונימית ביותר, השקופה, הלא נראית, לתוך המבנה המודע של התרבות, של הרישום, של הציור. רציתי לבטל את ההיררכיות של הפריבילגיות יתר של האומנות. אני תמיד עושה היפוכים שמנסים להראות שהאומנות נמצאת במקום הכי בנאלי, הכי סמוי מן העין. ואצלך אני מרגישה שיש סיפור גופני יותר, יש איזשהו סיפור של פעולה שמתרחשת יותר בתוך מרחב של חוויה. תוכלי להרחיב אותה? כן, אני מתחברת באמת להמון מה שאת אומרת, אבל אני אולי אמקד את זה לדימויים. דיברת על המטלות. רגע. אני מדלגת פה, יש פה קצת דברים שעשיתי בעבר שאולי התחברו לנו. כאן המטלות. אז אני אציין, אולי אני לא אתחיל מהמטלות, אני אתחיל מזה. אתם רואים, זה היה פעם כדורסל, אני לא יודעת אם רואים פה כך טוב. כי התחלת מלדבר על המגע ביומיומי ובדברים באמת המאפנים והרדימייד, וזה היה כדורסל שרק חתכתי אותו, ואז הוא הפך למשהו קצת אחר, והוא הגיע לאיזה סף, אני חושבת, של משהו שהוא כמעט מופשט, אבל הוא לא מופשט, אי אפשר להתבלבל, כאילו זה כדורסל וזהו, אבל עדיין, בכל זאת זה גם לא רק כדורסל. כן. זה נראה כאילו משהו שהוא נפלט לאן שהוא... כן. בין איזה חיות, כלומר, בין משהו, איזשהו אלמנט צמחי לחייתי. נכון. יש כאן איזה מתח שאני גם מאוד עסוקה בו, אתה דומם לחי. יש איזו תחושה שהפעולה של הטיפול בדומם, וגם זה עונה לשאלה של היומיומי קצת, קשור לניסיון באמת לבקע ממנו איזה סוג של חיים, להחיות אותו או להעניש אותו מן הסתם כמובן, ולהעביר דרכו איזה שהם חוויות גופניות, זיכרון, איזושהי יכולת באמת לשקף מבעדו עוד נוכחויות מאוד חושניות, אני חושבת, באיזושהי דרך. נכון. הדבר הזה של גופניות, של הנפשה ושל גוף, הוא נוכח מאוד גם אחר כך באובייקטים שנמצאים פה. ואם דיברנו קודם על המטלות, אז כמו שאמרת, אני חוררתי אותם, לא חוררתי, ממש כאילו חתכתי אותם. המהות של נטלה, הכלי שמחזיק מים, כאילו זה גם מבחינת הפונקציה ההלכתית ומקווה מים, והדבר הזה, את ממש, המילים שלך, אני ממש מאמצת אותן. החירור הזה שפתאום אין לזה תחתית, וזה לא מחזיק מים. לא מחזיק מים, כן. אני הופך לצינור, למשהו. כן. ומעביר אותנו לזה, ואנחנו נתקלים עם המבט ברצפה, ושוב נתקלים בדבר הכי סתמי כביכול, הכי, כאילו כל המאמץ הרוחני מביא אותנו לאיזה סף, כמו שאת אמרת, שהוא מאוד חזק בעיניי. ואחד הדברים הנוספים שעלו בתחושה שלי, בתערוכה שלך, זה שיש איזה שינוי של סדרי עולם, כאילו המים חסרים, הם נוכחים בצינור הקשור, הם נוכחים בתחושה הזאת של הנטלה, כמו שאת אומרת, הכלי קיבול הזה, והרישומים מעידים על איזו התרחשות של, שקצת, כן, משהו שהיא, כן, היא רחמית כזו, היא מימית, היא שוב התהום הזו של שמיים וארץ, בלי רצפה, הרצפה מתפרקת, יש פירוק של, בעצם, באמצעות היומיומי, את בעצם מבטלת את היומיומי. כן, מעניין. באמת הנושא של בלי רצפה ומשהו שלא מחזיק את עצמו, בור ללא תחתית, זה משהו שמעסיק אותי, אני עוד לא לגמרי הבנתי, כאילו, מה זה בדיוק, אבל זה נמצא שם.
בנפש או אני פוגשת את זה באובייקטים. אולי אפשר לעבור מזה לברזים. הנה. שתי ורסיות של הצגה, נכון? נכון. יש ורסיה שהופיעה בהזמנה, שזה אתם רואים שזה לאורך, וכשהגענו לפה לחלת הצוגה, החלטנו להציב את זה ככה על הרצפה, ובאופן כזה שהוא אופקי. ותוך כדי עשייה, אז אני חושבת על זה, כאילו הנושא הזה, את הזכרת את הרחמיות, והנושא של פריון או גופניות בכלל. מצד שני איזשהו עיכוב או עקרות. בדיוק. ניתוק. נכון. והקטיעה והניתוק והפרדוקס או הקשירה, או אז זה קיים שם. ופה כשיש לנו לאורך ולרוחב, אני חושבת שזה אולי הזכרי והנקבי, כאילו שתי אופציות להסתכל על זה, וזה היה לי מרתק שאוריאן אמרת כאילו, בתהליך, אני לא קלטתי את זה בהתחלה, אבל את אמרת לי שזה נראה כמו רחם, או איזשהו שחלות. כן. קשורות. אני לא ראיתי את זה בהתחלה. קשורות. כאילו, אני בהתחלה חשבתי על זה רק ככה, וקראתי לזה נרקיס. חשבתי על הברז שמשתקף כביכול. אין פה מים, אבל נגיד, וזה מים, אז זה משתקף, והסיפור על נרקיס המיתולוגי שלא יכול להגיע להשתקפות של עצמו, וזה איזשהו סירוס כזה של חוסר יכולת להגיע אל עצמך בעצם, ואז לאן הברז זורם? כאילו, מה, איפה, כאילו, מי המקבל פה? הפרדוקס הזה. באתי לעבודה הזו גם, ראיתי את זה גם בנטלה, מהצד החיצוני, יש גם עיסוק אסתטי בעניין של האורנומנטיקה, יש איזו תחושה של, שאת גם רושמת, כשאת עובדת עם אובייקטים, אז את רושמת אפילו לא בצורה, נגיד, אני יודעת שיש לי עבודה ארכיטקטונית יותר, יש טבע ערב, גריד, כל הסיפור. אבל כשאת עובדת, אני שמתי לב שבהרבה עבודות יש אצלך סלסולים, יש איזה מין עיסוק במעגליות, דברים אורגניים, אפילו סוג של איתור אפילו, שהוא מחזק עוד יותר את הפרדוקס, אני חושבת, שזה יוצר מתח הרבה יותר גדול בין הריק הזה לתחושה שיש שם משהו, יש שם אובייקט יפה. נגיד, השאלה של היופי גם עולה כאן מאוד חזק, זאת אומרת, כי עדיין יש יופי בעבודה שלך, הן מסמנות את הסף של ההתקלות שלהן, של עצמן, אבל כשאת מציגה אותן, הן עדיין מוצגות כשיש להן פוטנציאל של יופי, הן בתוך מבנה של יופי. זה גם שאלה מאוד, את לא מחריבה עד היסוד, את מגיעה עד, את בולמת עד סף, אבל בסופו של דבר אין באובייקטים של החורבן, נגיד, וזה אני קצת שונה ממך. אני מרגישה שאני, השבירה והפירוק אצלי הם יותר קשים, כי גם לא נשאר הרבה, נשאר רק שרידים מהאובייקט. בכל זאת, באובייקט שלך אני יכולה לראות מבנה פיסולי מאוד, וגם עניין של הפדיסטיל, וגם עניין של המעמדים, וגם עניין של הבידוד של ה... את נותנת כבוד לאובייקט דרך הנטרול משמעויות שלו, אבל את נותנת כבוד לאובייקט. למשל, המיקסר הזה הוא מאוד מונומנטלי בעיניי, הוא ממש איזה אנדרטה או איזה פסל, או כן, גם הגובה, גם התנופה, וגם באמת הנטרול של הפעולה שלו, יצרה איזו צורה הרמונית מאוד מינימליסטית, מקוטעת, שמחזיקה באמת גם רובד אסתטי בתוך השאלה הקונספטואלית, שזה גם שאלה מעניינת בעיניי. וכאן אולי בסוגריים אני אגיד שגם החיבור הזה בין פיסול ורישום, בסופו של דבר עדיין בונה אצלך מבנה של קשרים בין הקומפוזיציה ליציאה מתוכה. זאת שאלה שנראה איך היא תתפתח במיצבים קצת, כי כרגע את אורחת שיש לה
חלל מוגבל בסופו של דבר, זו שאלה איך, איך נבנה עולם שלם של, ה, של האובייקטים שלך, וזה דבר שאני חושבת שיהיה לו התמשך. כרגע אני מאוד, מאוד מאוד אשמח אם תוכלי לקשר אותנו קצת לעולם של הכתיבה, של השירה. הכתיבה גם היא מבנה שיש לו הרבה כוח סוריאליסטי ופואטי. אם היית שמחה, הייתי שמחה, אני חושבת, שאלתי אותך לפני, אבל אם תסכימי, ליצור איזה קשר בין אחת היצירות לשיר שאת כתבת, ולהראות לנו אולי איזה זיקות שנמצאות בחיבור הזה. אוקיי. שוב, העלית המון נושאים, ואני חושבת שגם הנושא הזה של המעגליות, ושאמרת שהפסלים יותר סגורים בתוך עצמה, אוריאן, את זהית את זה מאוד, כאילו התנועה הסיבובית הזאת היא של הסגור בתוך עצמו, כאילו בין אם זה פה, המעברר. אני חושבת, כאילו אני מאוד אוהבת את התערוכה, כי אני חושבת שאפשר לקרוא אותה בהמון, באמת בהמון רבדים, כאילו כמובן ברמה החומרית, אבל ברמה הסימבולית אפשר ללכת להמון כיוונים. העניין של המעגל הסגור, אני חושבת, היה משהו, אני לא עוצרת, כן? אני יוצרת, אני לא עוצרת במקצועי, אבל יש משהו בחברותה הזאת של להיכנס לסטודיו ולהגיד, אוקיי, בואי נתחיל לבנות משהו, אז המבט הוא, כן, הוא משתנה ומחפש את ההקשרים ואת המשמעויות ומה אפשר לבנות מזה. ואני הרגשתי, בעיניי העבודה המנחה היא באמת הרישום פעולה הזה הגדול, שכאילו הגריפה של המים, יש משהו שזאת פעולה שאת עושה, זה לא, כאילו זה עבודה המשכית כזאת, נכון, הצגת אותה בתערוכה בבטא, והתגלגלה, והדימוי מתגלגל, כן. ואני לא יודעת איך אומנים אחרים עובדים, אבל אני מכירה את זה מעצמי, שיש איזה מהלך, אתי, את, טוב, את תדעי לספר מקילומטרה של שנים, לא, שהדבר הזה של להיכנס לסטודיו ולהתחיל לעבוד, לי לוקח המון זמן. כאילו, יש איזה כמה שעות שאני צריכה לשרוף, וכמה מאכלים שאני צריכה לאכול, כדי להצליח להרדים את המוח מספיק ולעבוד. והעבודה של הגריפה, הרבה פעמים אני חושבת על זה כעל עבודה של גריפה של מים, שהמים לא יודעים שמוליכים אותם לאן שהוא, נכון? וכאילו אפשר להרבב אותם, אפשר לספר להם איזה סיפור, וגם את כאומנית יכולה, כאילו את אומרת, אני לא עושה עכשיו ציור, אני עושה ספונג'ה, כן? כאילו אני רק מארגנת פה שנייה, וכאילו מספרת לעצמך איזה סיפור כדי שיהיה מספיק שקט שתוכלי פשוט לעשות את מה שאת עושה, בלי להבין בדיוק לאן זה הולך, או מה המשמעויות, זה של זרם תודעה פתוח, אני חושבת, כן, ראיתי באמת הקבלה בין גריפת המים הזו לזה, לתת לתת מודע לדבר, לתת לתת מודע לפרוס, לדבר את דברו, ו... כאילו לנסות למשטר אותו, כן. אבל לדעת שאי אפשר לעשות את זה, וזאת הפעולה. כן, וזה גם פעולה של הנמכה מינורית, כלומר של לגעת בדברים הרי גורל נאמר, או כאבים, או כל אחד שמביא את המטענים שלו לסטודיו, אבל להשתמש במה שיש, נגיד, אני מצאתי את עצמי שהעיפרון שאני רושמת איתו הפך להיות חומר גלם של פיסול, ונגיד המגף הזה שגם אני באמת כל כך אוהבת, אפשר לעשות כאן מצגת רק של עבודות מגף שהאמנים עשו, כן, כולל אפרת נתן שלבישה אותה בגופייה, נכון, ואצל מריציו קטלן זה גם מחזיק כן. ציור על קיר, ויש כל כך הרבה עבודות של גירוף, של ה, כן, של ה, הפעולה הזאת, ובאמת זה פרפורמנס, בעבר לפחות זיהו אותו עם עבודה נשית גם בסופו של דבר. אז מהבחינה הזאת זה גם מסביר את היומיומי, כן, איך זרם התודעה בוחר את מה שהוא רוצה, כלומר מתוך הסביבה שלנו, ואין לו היררכיה של גבוה ונמוך, אין לו היררכיה של מה שכן אפשר להכניס לגלריה, או מה לקח המון שנים
להילחם על, כן, בכל זאת בלי מרסל דושן, אנחנו לא יכולים לעשות מה שאנחנו עושים, אנחנו די חייבים לו את הרגע הזה גם במאה ה-21, וזה זה, זה נקודה שראיתי בה את הזרם תודעה הפתוח, זאת אומרת, הזרם תודעה זה ש... שהוא המים החסרים ב... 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 בפיזי, הכל כאן מדבר על גריפת מים, על מילוי, על חילוק, כן, ועל על, על ערבול של... אבל החומר עצמו לא נוכח, זה נורא חזק בחוויה של האובייקטים שלך. הם גם ready made, הם ready made מעודק מצד אחד, והם מצד שני גם עבודת רצפה פה וגם הפדיסטילים, הם כן קורצים לפיסול. אני חושבת שזו נקודה שאת עומדת עליה על הקו תפר, זה כמו שקודם אמרתי, שיכול להיות ש... שיקרו דברים נוספים. כרגע עבודה היא באמת, אני מסכימה, היא בין-תחומית, היא רב-תחומית, היא מאוד רב-מימדית, כן? איזה, כשחשבתי בבית על הדברים, אז ראיתי שאת בעצם עובדת בכל השפות במקביל, ויש זיקה מאוד חזקה בין הצורה שבה את כותבת לצורה שבה את יוצרת באמת כיתועים, כמו שאמרתי לך, חותכת את האובייקט, כמו החיתוך השירי של המקצב או של ה... כן? של המטאפורה, וגם הרישום שנכנס כאיזו השלמה, כאילו ברישום יש המון דברים שלא מופיעים באובייקט, כל החסר, כל הכיתוע של האובייקט מושלם, כן, על ידי החוויה של הצפייה ברישום, ומעגל סגור גם כאן, של עבודה בהרבה שפות, שבסופו של דבר מחזירה אותנו, כמו לולאות כאלה, אל החוויה הראשונית שלך. טוב, אז אני פה אקרא שיר. רגע, אני דפדף. כן, שיר שנכתב תוך כדי עבודה, קצת אחרי, קצת לפני. החלומות שלך... טוב, הרמקול הוא לא זה שאמור להגביר אותי, אז בסדר. החלומות שלך מצטברים בתחתית הכיור, לא יורדים בניקוז. את צונת את אימא, נוקמת בי את נקמת העריות בארון, אלבונות התריסים הטרוקים, עירום החניכיים. תינוקים קטנים בורחים לך מהדלת, המון אחים קטנים מהדלת הזאת. שק השפיר שלך, הנבול, עוד לא נשר ממני. אצבעות עקשניות לאחיות מתים תולשות מפרצופי קרומי מדוזות עתיקים שאינה כבדה. טמטמת מסך כחול, חול כמוץ בקונחיות פריחות צפות על החלב. דימויים, אין לי פה כל כך נרטיב מגובש להגיד, אבל באמת הציורים ה... הפלסטים שעולים, הם עולים גם בכתיבה ומתגלגלים, והנושא הזה של ניקוז הוא גם מבחינתי היה תמה חשובה בתערוכה פה. הניקוז וחוסר היכולת לנקז, ומצד שני גם חוסר היכולת לצבור, כי משהו פה לא מצליח להחזיק את עצמו, והמים מתפשטים וקשה. האם אפשר לתחום אותם, להחזיק אותם, או שהם לא ניתנים להחזקה? אם אנחנו מדברים על זרם תודעה פתוח, אז גם האפקט הסנסואלי, כן, הסוגסטיבי, איך העבודות משפיעות על החוויה החושית שלנו, על הצופה, מאוד משמעותיות באוסף הדימויים, באוסף המטאפורות. ואני רואה באמת הרבה קשר להתבוננות שלך על העולם, כלומר, תיאורי הנוף או הרגעים האלה בחלל חדר, בכולם יש איזו הגות כזאת, איזה מישהו שמתבונן פנימה והחוצה, כן? השאלה של האובייקט למול הסובייקטיביות או למול הסובייקט היא מאוד עולה כאן. באמת ניסינו להקיף את כל השאלה הזאת של, של העבודה עם האובייקטים, אבל בסופו של דבר יש באמת איזה מין מבט על העולם דרך זה, דרך... גם בספרות אנחנו יכולים לראות
נגיד, אני אוהבת את התיאורים של פרק, של אובייקטים ודברים, ובספרות יש המון אצל עגנון, ארונות, ואני משפטתי באופן אישי מהשולחן כתיבה של עגנון, או מלא רהיטים וחפצים שהם נושאי סיפורים, והם באמת טעונים בכל כך הרבה אסוציאציות. אז מפה הייתה לי, וקראתי גם עוד כמה דברים, שלחתי עוד קובץ שירים, אז באמת ראיתי את איזשהו קשר, כאילו כל אובייקט הוא איזה מין הזיה, או איזה הלך רוח, או איזה חיזיון, או איזה מעורר, מוליך, אני קוראת לזה מוליך זיכרון, או מוליך זרם תודעה. כן. יש אני דיברנו על על המי תהום שאלה המים שמנסים שרוצים לעלות ואין להם כלי בעצם בעולם ובעצם אם הם יעלו אז יקרה אסון וגם האסוניות פה היא מאוד היא עדינה אבל מאוד מורגשת כן כאילו באופן ברור הביצים שכאילו רק כן אפשר להדליק את המעברר כן בדק כמו שאפשר להדליק אף אחד לא עשה את זה אבל ובעיניי הרצפה שהתרוממה והתקפלה ו ועוד כן כן זה הכל יש מצד אחד הרבה תנועה אבל היא מאוד מאוד עצורה ברמה של כאילו זה יכול עוד שנייה זה כאילו מנפץ את הבטון והם ומה יקרה? ואני, כאילו, מה שדיברת על סף הפירוק, שזה הסף, את מגיעה עד הסף במובן ש, כאילו, אני חושבת שיש משהו מאוד יפה באמירה הזאת של המי תהום, האסוניות היא מובנית. וכשמסכימים להבין את זה, אז היא נהיית פחות אסונית. כאילו, ואז זה נהיה מרחב שאפשר לעבוד איתו, אפשר לעבוד בו, אפשר, כאילו, כן, הרצפה מתרוממת והעולם מתהפך, אבל היי, אני עושה פסל, כאילו, עכשיו, בוא, זה לא נעצר בפסל, זה באמת, כן, כאילו, מה זה פסל? זה באמת השיחה הזאת עם החיים, של להגיד, אני שנייה מצביעה פה על, כן, המגב פה נועץ את השיר, שאני מקווה שכולם יתקרבו לקרוא, וזה שיר קשה, וכן, במובן של, כן, החיים קשים. אבל באמת משהו בדבר הזה של להגיד, למצוא את האסתטיקה, לספר את הסיפור הזה דרך אסתטיקה ודרך חומר, שמחייב אותך להתנסח, בצורה שהיא לא רק מילים, היא גם, היא ממשית, היא בידיים, זה בעיניי איזושהי אמירה מאוד מאוד מהותית על, באמת על האסוניות הזאת, שזה מניח אותה באיזה זווית אחרת, שאפשר לחיות איתה, שהיא פחות מבילה, שהיא אולי גם משהו, שיש בה את הממד של המעבר, שהוא כבר הצעד הבא, שהצעד הבא הוא פחות אסוני, אני לא צריכה לגמרי להתנסח, אבל אני לא יודעת, אני זה מה שהרגשתי גם בעבודות וגם בכל החודשים, האחרונים. לא יודעת, וזה מקום של אומנות? כן, ודאי. אני רציתי לשאול בהקשר של ה... אני גם רואה את החיבורים שאתם מדברות עליהם בין השירים והעבודות, אבל רציתי דווקא לשאול על הפער. יש לי איזו תחושה שהעבודות הן... הן מאוד חידתיות ומאוד אולי לא אנונימיות, אבל זאת אומרת, לא מיד מסגירות את מי הוא הבן אדם שיצר אותם, גבר, אישה, זמן, מקום, הרבה תעתוע והרבה חידה, ובאופן טבעי כשגולשים לאזור שהוא מילים, אז יש, וגם ספציפית בשירים, גם זה שקראתי על הקיר וגם זה, אז... יש משהו שהוא הרבה הרבה יותר פתאום חשוף, אישי, פרטי, ורציתי לשאול איך את מרגישה עם הפער הזה, או האם האחד משלים את השני,
אם זה סימן שאלה מבחינתך, כי זה גם פחות נוכח מאשר העבודות, אם זה איזשהו מקום שבבדיקה. לא, לא, זה כיף, אז גם אני גם הרגשתי את הבני האניגמטי הזה, כן, של הרדימייט, האובייקטים, ומול זה שאת מכניסה אותנו יותר לתוך הכאבים שלך, נגיד, יש הבדלים בסימונים, כאילו יש סימונים שונים במטאפורות האלה שאת מתארת חוויות, ובין ה... קיטויים החזקים, שזה גם העוצמה כנראה של הפיסול שמחברת גם בטראומה שדיברת עליה קודם לחוויית הפרעה. אז את חושבת שהאובייקטים שלך עוצרים אותנו. השירים שלך הם שאוהבים אותנו, הם, יש בהם גם רגעים אניגמטיים, אבל יש בהם גם רגעים שבהם את כאילו בבלי משים שמה את הדברים. וכן, ושמה את, שמה את הכאב ככה חשוף יותר. אני ממש ממש מתחברת לדברים של שניכם, כי כל כן לשים שיר פה זה בשבילי כאילו זה, אני עד עכשיו לא העזתי אף פעם לחבר שירים לאומנות הפלסטית שלי, זה היה שני מדורים נפרדים לגמרי, ובכלל כאילו כל הנושא הזה של לפרסם שירה או זה מאוד עדין מבחינתי. אני שמחה שעשיתי את זה, אבל אני נורא נורא מסכימה על האופי ה... ואת מאוד דייקת, כי אני מרגישה שלבחור באובייקטים, ובמיוחד אובייקטים כאלה, רדימייד, אניגמטיים, וזה זה, זה, זה כן, זה קצת להדוף את הצופה אפילו במידה מסוימת. כאילו זה להגיד, והאמת שכשאוריאן ואני דיברנו על... בהתחלה, כשחשבנו על טקסט התערוכה וזה, על דיברת... כאילו, העלית את הנושא של המי תהום, ואז חשבתי על האובייקטים או על אומנות, מדברים על אומנות שהיא מציפה, שהיא נועדה להעלות את הרגש, אבל אני מרגישה שלפעמים רק בא לי כאילו לרסן את הרגש ולקרר, ובאמת לבחור אובייקטים תעשייתיים זה לקרר מבחינתי. זה כאילו, כתבתי שזה כאילו כמו פקק בשכל, כאילו איזשהו מעצור דווקא. אבל זה אמביוולנטי, ובכתיבה באמת פורצה התנועה השנייה, ההפוכה קצת. בהקשר הזה הפער בין שם העבוד, שם התערוכה, לבין הנוכחות באמת המוחזקת של האובייקטים והתעשייתית, יש פער מאוד גדול שמייצר מרחב פרדוקסלי מאוד גדול שמחזיק את הרתח הזה ששנינו הרגשנו, זה נמצא שם כי... מאוד מעניין עכשיו לשאול אותך על, על, שוב על שיר הערס ועל הדממה שמתחת למים ועל ה, ועל ה, על המחבר הזה שיצרת בין, בין השתיקה, איך להגיד, האילמות הזאת ש, או השתיקה או ההשתקה של, ה, של, ה, של, של שיר הערס. כן, אני חושבת שאני אזור עוז ואני אקרא את השיר שממנו זה נלקח, כאילו השם של התערוכה הוא שורה מתוך שיר שכתבתי, ייקח לי איזה חצי שנייה לשלוף את זה, סליחה. וזה גם הייתה התלבטות מאוד גדולה, איזה שם לבחור, ומשהו יותר עמום, יותר רגשי. כל הזמן משחק של איזונים כאלה, בין קור לחום, מבחינתי, אולי קור, חום, רגש, ולא יודעת. זה גם שיר שהוא, יש בו איזה משהו קצת אינטימי, אבל גם לא, כאילו יצירה זה גם בסדר, זה עובר הלאה לעולם. ככה. המבול לא ייפול עלינו, הוא ינוע מצד אל צד. המבול יעטוף אותנו כמו שינה, נלפת אל הבכי. מתחת למים לא שומעים את שיר הערס. אני ממששת את אורי הנמס במים, לא שומעים את שיר הערס. משק כנפיים בבטני, אני שואלת את עצמי אם בלעתי יונה. מתחת לקירות ולא מוצאת מנוח, טעם הנוצות בפי.
או הייתה זו בובה, פרווה ורודה. אחר כך השתתקה התנועה הבלתי רצונית, העינה שלי, השלו, של יונה הנביא. יונה הנביא טבע בתוכי, הצילו, יונה בתוכי טבע. שמעתי אותו מתפלל. ככל שאני מפרפרת הוא צולל כספינה, נטרפת ברזל כחול עמוק. התיבה אשר עשיתי לא הצילה אותו. התיבה שנמלאה מים עד נפש. המבול ינוע מצד לצד, לא ייפול. חוויית העדר, חוויה של יכולה לייצר גם רעש גדול. ואת כאילו בעצם בכותרת הזאת בעצם מתגרה בנו, נותן, כן, ולחפש את הצלילים, לחפש את החיים, את החיות, את הסוד שיש מתחת לקיטוע, להקפאה, לעצירה, הקירור של חום וקור, של הסתרה, ותלוי ומסתר. אז האמת שזה בידייך לחשוף, כל אחד מאיתנו סוחב את הכאבים שלו, את החוויות שמתוכן בקע הדבר הזה, איך הכאב הזה הופך למשהו, לפעולה, למשהו, מופצנת אולי, אפילו הכי רחוקה מהמקור. ולדמה שדווקא באובייקטים שלך האבל עדיין נמצא, כלומר הצוות יש בהם איזה מין רפיסות, כן? מצד אחד, דיברתי על האורנומנטיקה הזאת של, של המעגלים שנדמים, יש בהם גם יופי מצד אחד, אבל מצד שני העבודות הן לא רוצות למשוך תשומת לב באיזשהו אופן, הן לא רוצות לפתות, הן איזשהו מקום הן נוכחות בעול כורחן. זו תחושה מאוד חזקה שלי, בתערוכה שלך הזאת. כאילו היא תערוכה שנעשית מתוך איזו מחויבות פנימית עמוקה, אבל היא רוצה להישאר באבל שלה, באיזושהי דרך. אז זו תחושה כזו שמסבירה אולי גם את כל הצירות האלה, את כל היסוסים. אני אומרת את זה כמחמאה, כן? כסוג של הגדרה. אולי את אוריאן שבעצמך נמצאת בתקופה של אבל, אולי גם חווית את התחושות האלה בעבודה כן. לא, אני לא, אני, השיר העיף אותי רחוק. אני באמת לא, איבדתי פוקוס. לא, אני שואלת אותך, אני חוויתי חוויית לאור השיר וכל הדברים שדיברנו קודם על הקיטועים. כן. אני חושבת איזו מין חוויה שהיא צנועה, לקונית, עניינית, כאילו קוראת בעול כורח, זה לא עבודה פתיינית, לא עבודה ש... כן. לא שמשמעת בצבעים או בחומרים נורא נורא קרטיביים, זאת אומרת, הצד השני של מה שדיברנו על התעשייתי, זה אפילו לא איזה קטן צבע גם הראשונים, יש איזו תחושה... נכון. של מונוכרום כזה. נכון, אז פה זה אני חייבת לומר שזאת הצעת הגשה, כי באמת בחרנו בפינצטה מתוך העבודות בסטודיו, מה להוציא ובאיזה אופן להציג את זה. אז יש ליפעת עוד המון ציורים שהם צבעוניים. ואיך שהוא... אנחנו, כן, היינו כן, באיזה ריקוד משותף של, כן, משני קצוות. אני הרגשתי שכמובן, מאוד יכול להיות שגם, כן, זה טוב. לכן אמרתי שאני לא עוצרת מקצועית, אז גם הרגשתי חרדת קודש יותר מדי להשפיע על מה אני, מה צריך ומה כדאי, אבל אני כן הרגשתי שיש משהו כל כך עדין בעבודות של יפעת, שמאוד רציתי להצליח לייצר
מספיק שקט כדי שיראו את ה... שיראו את זה, שזה לא... שזה לא... לא להתפזר, כאילו אני הרגשה שבאמת זה צריך להיות מעודק. זהו, אני חושבת שזה מאוד, זה מאוד מאוד אמיץ, אני, כאילו זה, זה אמיץ בכל מקרה, זה אמיץ אם הקהל יודע את, ה, את האלמנטים האישיים והסיפור שמאחורה והמוטיבציה וגם אם לא, כי זה גם קשה להשאיר את זה, כאילו לא להשלים את המשפט ו... וגם להוציא החוצה, ובכלל ליצור מתוך, ה, מתוך הדבר הזה, זה כאילו, יש, זה כאילו נורא קלישאתי להגיד ליצור מתוך כאב, כן? ברור שזה, נכון? ברור. כאילו, כן. כל הקלישאות הן בעצם. אבל כן, אבל זה נכון, וזה באמת קשה, וצריך הרבה אמונה. זהו. זה לא מובן מאליו שחוויה טראומטית באשר היא תהפוך ליצירה. זאת אומרת, זה לא מובן מאליו בכלל בעיניי, זה דורש כוחות מיוחדים. זאת אומרת, כאן אנחנו, האומנות מצילה אותנו אחרי הכל. זה דורש איזה מין, זה איזה כיזוס כזה של כוחות חיים ומוות, כוחות של תנודה בין חיים ומוות, שחשיפה למוות אפילו, ורצון לחיות, והתנודה הזאת היא, היא בעצם משאירה את הסימנים שלה, את ה... כן. אז זה אניגמה, נשאיר את זה ככה, אלא אם כן את תרצי לחשוף דברים אחרים, אבל כרגע זה, זה ברור ש... ש, ש, ש וכשרציתי להבין יותר, האם זה דבר שהוא רק הלך רוח כללי, אלא, או שיש כאן יצירות שנוצרו לאחר דברים שקרו, אז, אז, אז אני מבינה שזה מין, הייתי אומרת שגם רגעים של אבל מאוד גדול ספציפי חושפים משהו שהוא ארכיטיפי. Okay. אני חושבת שהארכיטיפ הוא מאוד חזק בעבודה שלך, התחושה הארכיטיפית, גם של ההתבקעות מהביצה, של הצמיחה, של החיים שיש בביצה, אבל גם זה סמל אבל, נכון? זה גם... כן, זה גם וגם. זאת אומרת, ה... וגם אני, העבודה הזאת עם המעברר נורא מזכירה לי באמת את אחד האמנים האהובים עליי ביותר, מרסל ברוטארס, שיש לו המון עבודות עם ביצים ואובייקטים סוריאליסטיים משובחים, כן, ממש אמן שאני מאוד מאוד השפיע עליי ואני מאוד, מאוד קשורה למתח הזה שלו, אז הפגיעות והשבריריות של הביצה מצד אחד, מצד שני כל המחזור חיים שהיא מכילה וכל ה... אפשר לחשוב על ברנקוזי, אפשר לחשוב על כל כך הרבה הקשרים שבאמת מטלטלים אותנו בין אותה חוויה של, כן, הרצפה התחוממה לנו ולתוך חוויות אולי, אני לא יודעת כמה נחמה יש בעבודה שלך, אבל נראית שהיא, שבאמת, שבאמת היא במין, היא באמת בתוך מאבק בין... למצוא את האחיזה בין הגבהים והתאומות, זה התחושה שלי. השירה והאומנות הפלסטית, שזו שאלה ממש ממש גדולה. אני חושבת שיש הרבה אומנים פלסטיים שכותבים במהלך העבודה, אבל לא יודעים מה לעשות עם הטקסטים האלה, וזה באמת כאילו, זה משהו נורא מלחיץ, כי זה יכול כאילו להנמיך את שני ה... זה בעייתי. וכאילו אני, תוך כדי שהקראת את השיר, פתאום אמרתי, זה דווקא מושלם. השילוב, לא יודעת, אצלך, כן, אני לא יודעת אם זה אבסולוטי, אבל כאילו, פתאום אני קולטת שהשירה, אין בה, לא צריך שום דבר, זה רק המיינד צף. והמילים, כאילו, יש קיום למילים ולעולמות שבורים, בלי קשר לגוף, בלי קשר לאיפה אני יושבת, איזה יכולות יש לי, פיזית או לא פיזית, או כן, כאילו לא צריך כלום בשביל לכתוב, צריך נייר ו... בוודאי שלא צריך סטודיו, ומקום, ואת כל הפרוצדורה, וכן, וזה כן חלום חיינו בעצם, אבל, ומצד שני, האובייקטים, הם הכל חוץ מהשכל הזה, ומהתודעה המאוד מאורגנת,
כן, כאילו, שוב, לא אצל כולם, אבל, אבל כאילו, בעבודה כזאת שהיא גריפת מים בסטודיו, והיא הולכת מסביב, והיא מחפשת, אז הפיסול הוא בדיוק הפוך מה, מהשירה, והם עובדים נורא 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 יפה ביחד, כאילו, הם ממש... אני חושבת שהמדיעה שלך בחומר נורא מדויקת, אין מיותרות בכלל, יש ממש בסיס חיבורים, מסמכים בסיסיים, היפוכים, הרבה היפוכים, כן, של דברים, קליעה וניסיון לשחרר, כמו למשל הצד התחתון של של הרצפה מלמטה, שחשבתי שעשיתי את זה בכוונה, וזה בסוף מסתבר שזה readymade של הדבק עשה את, את כל הרישום הזה. כאילו הפעולות שלכם כל כך מינוריות בפיסול ומז'וריות בשירה, אני חושבת שזה מתח נפלא. אז זהו, כן, נפתח את זה אליכם, מי שרוצה להוסיף. הייתי רוצה להוסיף משהו לגבי, בהמשך לדברים שהעליתם, שבאמת שופכים איזשהו אור מאוד משמעותי מבחינתי. קודם סיימתי עם המילה נחמה, שאת לא מוצאת נחמה. כן, כן, זה נורא מדויק לי, המקום של הנחמה, סביב השאלות של האבל והפרדוקס, שזועקות מהעבודות. הייתי רוצה רק להגיד משהו על הנחמה, זאת אומרת, יש איזה משהו שאני מרגיש, לעומת מה שזועק, במיוחד שאני רואה את הרצפה ההפוכה, הכאורה מולי, ביחס לעבודות של, של הנטלות שפוערות את הפתח על הרצפה והן בעצם מאבדות, מאבדות את המשמעות, נפלות אל איזשהו תהום שצף, ופתאום ברצפה, עד כמה אמנם שהיא כאורה וכבר אנחנו מאבדים את הרצפה, אנחנו נופלים, אבל יש משהו פתאום בתנוחה הכערתית שמחזיקה את המציאות, שפתאום מחזיקה אותנו, מכילה, ופתאום המוחלות הזאת שלא מתקיימת ברוב העבודות, אבל מתבטאת דרך גם כעבודות של הרצפה עם המגב או עם הרישומים, עם הרישום הגדול. זאת אומרת, יש פתאום איזשהו התייחסות לרצפה. זאת אומרת, אומנם הרצפה זה המוצא האחרון שלנו, אבל הוא מוצא. שהתחילה השיחה, ואני מכיר את הציורים רישומים שלך יותר זמן ואת הפסלים פחות, ופתאום בשילוב עם הפסלים, כל המהלך של, של מימדים, במובן של דיברת על האופי, אבל מרגיש לי שיש פה גם הרבה אלכסונים, וזאת אומרת, הברזים הם נמצאים על הרצפה, אז פתאום העולם הוא בעצם רצפה, הוא גורף, כאילו יש כל הזמן איזה מין טלטלה כזאת, ובטח הרצפה שכאילו מתהפכת מעל עצמה, ואנחנו כל המראה הזה, שאני כאילו, אני חוויתי אותו לפני השירים, למשל שלקחו אותי למקום יותר אישי שלך, אז אז מקום יותר כללי של, של עולם המראה הזה, ש, שיש בו ערבוב של מציאות ודמיון וההשתקפות, אבל מה, ש, מה שמאוד חזק בעיניי זה שהדמיוני ממש מקבל חומר בעבודות הפיסוליות. לדמיין מצב שבו מאוורר יהיה מלא בביצים, אבל זה כאן, כאילו, ואפשר להפעיל את זה וזה יקרה. ו, ולא צריך להפעיל את זה, כי כולנו מדמיינים מה יקרה. אז זה קורה באיזשהו אופן. והברזים האלה שהם השתקפות אחד של השני, אבל הם גם באמת פה, זה לא השתקפות, זאת לא אשליה. כאילו, האשליה ממש חומרית, אפשר לגרור אותה ואפשר לזרוק אותה ואפשר... כן. Gracias.
אני חושבת בהקשר, נראה לי, ונראה לי שבזה נסיים, אלא אם כן, אני חושבת מה שמך? אורי? מה שאמרת הוא מאוד, כאילו באמת בהקשר של אובדן ואבל, אני משערת שכולם כבר הבינו שיפעת בדרכה ואני בדרכי, שתינו, איבדנו דברים חשובים. אז קצת דיברנו על זה ש... לא דיברנו בעצם. אני כתבתי באחד הפוסטים לקראת הפתיחה, שאני לא חושבת שיש נחמה באומנות, בהקשר הזה של אובדן. יש נחמה במפגש. ואני חושבת שזה בדיוק מה שאתה אומר. כאילו, אין נחמה במובן הזה של... כן, העבודות לא עושות מילימטר צעד אקסטרה לקראת הצופה, זה נכון. אבל מה שמתחולל בדמיון, כן, והדבר הזה של כן, אנחנו מדמיינים וזה כבר קורה, וזה כבר לא משנה אם עשית או לא עשית, ברת משהו ונתת משהו, אז הדבר הזה של המפגש גם בין הצופה לעבודה שהוא מופעל בה, וגם בין האנשים, והנה אנחנו יושבים ומדברים ומשהו מתרחש, בעיניי זאת הנחמה הגדולה, ואני חושבת שגם במובן הזה את אמיצה של להגיד, אני לא מציעה נחמה, כי יש מקומות שאין עליהם נחמה, אבל אני אעשה, ואז אולי תהיה איזה נחמה, כן? אבל אני לא עובדת בלייצר, אמנות לא אמורה לעבוד בלייצר, לתת למישהו משהו וללטף ו... זה מקום של, זה מקום שבו, במיוחד בהרבה תערוכות הפכו להיות למופעים, באמת מופעים מאוד קתרטיים כאלה, כן? אז פה זה קתרזיס מסוג אחר, של, שאני חושבת שכן יש אומץ בזה שבמיוחד אם אנחנו לא מדברים ולא נפגשים ולא לא מתנחמים בשיחה, אז יש, האניגמה משתלטת, כן? והאומץ הוא להעמיד את הדברים בעולם כמות שהם, ובאמת לא לעבוד אצל אף אחד, וזה דבר מאוד חזק, אני חושבת. אני מחבר למה שאמרת, שהעבודות, ההפשה היא שהם יצאו מאיזה מקום שהוא מוכרח לצאת, ולא מאיזה... בעול כורחן, כן, מקום של הכרח, שבעיניי זה המקום של היצירה האולטימטיבית. זאת אומרת, נראה לי שכל מה שלא מגיע למקום של ההכרח, אין צורך לעשות אותו. זה באמת מתנה ענקית בשבילי שאתן כאן ולשמוע את כל ההדים האלה שהם באמת איזושהי נחמה של מפגש. תודה, ממש ממש תודה ענקית לכולכם.